יאללה, הגענו. חסף אוהב לחגוג ימי הולדת במקומות הזויים. זוכרים שהוא כמעט חגג יום הולדת בתא מעצר? לא בזרת, לא בזרת. זוכרים את הפעם ההיא שאיבדנו אותו בקמפינג ביער? אתם זוכרים את יום הסטודנט שהוא פיתח מערכת יחסים עם עץ? טוקי, כן, קלף אותך, אני קלף. אני חושב שלא ראיתי את אסף צלול באף סיטואציה. תכלס, הוא גם תמיד היה נוהג אחר כך.